בת יעקב בן רוזה. נסקפה, כן, תודה רבה. אנחנו נעסוק היום, נתחיל בענייני ברכת המפיל. בגמרא בברכות דף סמך עמוד ב', אומרת הגמרא, נכנס לישן על מיטתו, מברך המפיל. עכשיו שמה במסכת ברכות, בפרק הרואה, נזכרו שמה הרבה ברכות. כל ברכות השחר שמה נזכרו, הרבה ברכות נזכרו שמה. אז כתבו הראשונים התוספות והמורדכי, שכל הברכות שנזכרו שמה בפרק הרואה, כולם צריך לברך אותם בשם ומלכות. עוד הרבה ראשונים ככה כתבו, שברכת המפיל צריך לומר אותה בשם ומלכות. אז לכאורה, יש לשאול, הרי ראינו בתוספות במסכת סוכה בדף י' תוספות אומרים שהטעם שלא מברכים לישון בסוכה, למה כשאדם הולך לישון בסוכה לא מברך ברכת לישב בסוכה, למה? אז אומרים תוספות שמה בגלל היות ואין בידו לישן, השינה היא לא בידו של האדם, השינה היא לא בידו של האדם, אולי לא ישן, לא ירדם, ונמצאת ברכתו ברכה לבטלה. זה אומרים תוספות בברכות דף י' עמוד ב'. לכאורה, אם ככה, אז איך מברכים ברכת המפיל בשם ומלכות? ראינו שהרבה ראשונים אומרים שכל הברכות של פרק הרואה, פרק צ'י בברכות, זה בשם ומלכות, ברכת המפיל גם. אז אם כן, איך מברכים המפיל בשם ומלכות? נחשוש גם כן שמה לא ישן. שירת הרעים. כשאדם הולך לישון בלילה, אז הוא הולך לישון שנת קבע. לא, רק בלילה. רק שנת לילה. לא שנת יום. אז הוא מתרץ, הגאון ברכת אברהם מתרץ שתי תירוצים על זה. תירוץ ראשון אומר, יש הבדל, ברכה של לשב בסוכה על שינה בסוכה, זה לא על השינה, אתה לא מברך ברכה על השינה, אתה מברך ברכה על שינה בסוכה. זה ברכת המצוות. ברכת המצוות יכול להיות שאולי לא ישן, לא ישן, נמצאת שברכתו ברכה לבטלה, שם אנחנו חוששים. זה מה שכתבו התוספות בברכות. לעומת זאת, ברכת המפיל זו ברכה על עצם השינה. אין איזה מצווה לישון, נכון? אין מצווה לישון. בסוכה יש מצווה לישון. אבל סתם ככה לישון, אין מצווה. אז כיוון שכך, הברכה היא לא ברכת המצוות, אלא היא מוגדרת כברכת הנהנין, ברכה על השינה. והרי, הגמרא בנדרים אומרת, אדם שנדר שהוא לא ישן, מלכין אותו מיד וישן מיד. למה? כי זה נדרשיו. למה זה נדרשיו? כי אי אפשר לאדם ג' ימים בלא שינה. אז אם כן גם פה, היות והברכה היא של המפיל היא על השינה, והרי אי אפשר שהוא לא ישן ג' ימים, אז אם כן, מה נפשך? הוא ישן מתי שהוא בהמשך, כשהוא כבר לא יוכל להחזיק, הוא ישן, ועל זה הברכה תחול. השינה ודאי שתבוא לו. אז זה התירוץ הראשון. בקיצור, מה התירוץ הראשון? ברכה של יושב בסוכה, על שינה בסוכה, הברכה היא לא על העצם השינה, הברכה היא על המצווה שהוא ישן בסוכה. זה ברכת המצוות. אולי הוא לא ישן, אז נמצא שיש הפסק. הוא ישן תוך ג' עוד הרבה זמן. אולי הוא לא ישן מיד, צריך שישן מיד, זה ברכת המצוות. מה שאין כן, פה זה ברכת הנהנין, וכיוון שאי אפשר, הברכה היא על השינה, זה ברכת הנהנין, כיוון שאי אפשר ג' ימי בלא שינה, אז ממה נפשך הברכה בסוף תחול. טוב, זה תירוץ. עכשיו העיקר זה התירוץ השני שלו. התירוץ השני שלו זה פסקו אותו האחרונים להלכה. מה התירוץ השני של הברכת אברהם? תירוץ שני אומר, ברכת לישן בסוכה היא נחשבת ברכת המצוות. אבל ברכת המפיל על השינה זה לא ברכת המצוות ולא ברכת הנהנין. אנחנו יודעים, בברכת המצוות, אז צריך שיברך תכף. תכף למצווה יברך. בברכת הנהנין, תודה רבה. בברכת הנהנין גם כן, תכף לזה שהוא אוכל, שותה, צריך מיד לברך, שלא יהיה הפסק. אבל ברכת המפיל היא לא ברכת המצוות ולא ברכת הנהנין, אלא מה היא? זה ברכות השבח. ברכות השבח על מנהגו של עולם, על מנהגו של עולם. ולכן, גם אם הוא ישן בסוף, הוא לא מברך על מה שהוא ישן. על זה שהוא נהנה מהשינה, הוא מברך על מנהגו של עולם, ולכן אין בזה חשש. גם אם לא ישן, זה לא תהיה ברכה לבטלה. זה התירוץ השני
של הרב ברכת אברהם. והתירוץ הזה נקטו אותו כמה אחרונים. כמה אחרונים הביאו את התירוץ הזה של הברכת אברהם, וכמו שהוא תרץ בתירוץ השני, ככה פסקו כמה אחרונים. עכשיו, לא רק באחרונים משמע כמו התירוץ השני של הברכת אברהם, גם בראשונים משמע כתירוצו השני. ברעבד, במאירי, גם כן משמע שברכת המפיל זה לא ברכות המצוות ולא ברכת הנהנין, אלא זה ברכת השבח על מנהגו של עולם, ולכן בזה אין חשש. גם אם לא ישן, הברכה תופסת על מנהגו של עולם. גם בספר תפילה לדוד של רבי דוד אמר, בספר ברך את אברהם, היפה ללב, עוד הרבה אחרונים הסכימו, החיי אדם, עוד אחרונים גם כן הסכימו לתירוץ הזה, שברכת המפיל על מנהגו של עולם, אז לכן אין חשש. אז יפה, אז קיבלנו תירוץ. יש גם כן הוכחה ככה בראשונים. הראשונים כותבים, הכל בו והאורחות חיים כותבים בשם הראש, גם בספר המנהגות כותבים, שקריאת שמע צריך להגיד אותה אחרי ברכת המפיל, כמו שאנחנו עושים. קריאת שמע אומרים אותה אחרי ברכת המפיל, קודם המפיל ואחרי זה ברכת קריאת שמע. מסיימים, ונהגו ישראל שאחר קריאת שמע אין מדברים. נהגו ישראל שאחרי קריאת שמע לא מדברים. מה שמע? אחרי קריאת שמע לא, אבל אחרי ברכת המפיל אין חשש לדבר. למה? כמו שתרץ הרב ברכת אברהם, שברכת המפיל היא לא ברכת המצוות, היא לא ברכת הנין שאתה צריך לעשות תכף, תכף לברכה לקיים את הדבר, לא, על מנהגו של עולם, לכן אפילו לא ישן. היה בעץ רבי יעקב עמדין, הוא כותב, אדם שבירך ברכת המפיל, אחרי שבירך ברכת המפיל, השיח דעת מן השינה. אחרי שבירך ברכת המפיל, השיח דעתו מן השינה. כאן התחיל להתעסק בעניינים אחרים. עכשיו כשהוא חוזר לישון, הוא צריך שוב לברך המפיל? אומר הרב היעבץ, יש לו סידור שנקרא בית יעקב. סידור בית יעקב של היעבץ, הוא כתב שם הרבה הלכות, הרבה פסקי הלכות. יש כמה ספרים של היעבץ, ישות היעבץ, יש כמה הרבה ספרים שלו. אבל יש לו סידור ששם הוא כתב פסקי הלכות. אז שם הוא כותב, אם אדם ברך המפיל, אחרי שברך המפיל, השיח דעתו מן השינה, צריך לחזור ולברך כשהוא חוזר לישון. אבל אומר הרב עובדיה, לפי... זהו. אז הרב עובדיה אומר כזה דבר, לפי מה שתרץ ברכת אברהם בתירוצו השני, שהסכימו איתו, ראינו מקור לזה בראשונים, וגם הרבה אחרונים הסכימו, שברכת המפיל נתקנה על מנהגו של עולם, ממילא, אז לא יצטרך לחזור ולברך, כי הברכה היא לא על השינה, הברכה היא ברכת השבח על מנהגו של עולם, לכן הוא לא יצטרך לברך שוב פעם. ככה גם בספר פתח הדביר, העיר על היעבץ. כן, גם המשנה ברורה בסימן ר' למתת, מה הדין, נשאל שאלה, מה הדין אם אחרי ברכת המפיל, האדם תאב לשתות, מרגיש צמא גדול, רוצה לשתות. לפני שהוא שותה, יכול לשתות בלי לברך? צריך לברך. איך יברך אחרי שהוא אמר המפיל? זה הפסק בין הברכה לבין השינה. איך יברך? רוצה לאכול, רוצה לשתות. מה הדין? אז המשנה ברורה פוסק שאסור. המשנה ברורה פוסק שאסור. למה זה הפסק? איך תברך? זה הפסק בין ברכה, ברכה ראשונה, ברכה האחרונה, זה הפסק בין ברכת המפיל לבין השינה. ככה פוסק המשנה ברורה סימן ר' למתת, סעיף קטן ד'. והוא הולך לשיטתו, בביאור הלכה שם, הוא מביא שם את הכנסת הגדולה ואת החיי האדם, שהם כתבו, כמו שאמרנו, רוב האחרונים כך כתבו, שהמפיל היא לא ברכת הנהנין, היא לא ברכת המצוות, היא נתקנה על מנהגו של עולם. הוא הביאור הלכה, מפקפק על דבריהם, הוא אומר לא, מה פתאום? ולכן הוא סובר שיהיה אסור לו, גם אם הוא צמא, גם אם הוא רעב, הוא לא יוכל לעשות את זה אחרי המפיל. כי הברכה שהוא יברך, ברכה ראשונה ואחרונה, זה הפסק בין המפיל לבין השינה. אבל לפי מה שראינו שהרבה האחרונים, וראינו לזה גם שורש בראשונים, סוברים שברכת המפיל נתקנה על מנהגו של עולם, ממילא
אז לא יהיה איסור לברך, כמובן אם זה נחוץ, אם סתם הוא רוצה סתם משהו סוכר, מה העניין? אז לא, כמובן שלא. אבל אם דבר נחוץ, הוא מאוד צמא, קשה לו, כן? אכל דגים מלוכים, והוא שם, אחרי שאמר זה, מה יעשה? נכון, מה יעשה? אז הוא היה צריך להיות חכם, לשתות את זה לפני. טוב, אז ההלכה היא שאם הוא צריך, יש צורך נחוץ בזה, אז כמובן ההלכה היא כמו אותם פוסקים, שעל מנהגו של עולם, ולכן יהיה יוכל לאכול או לשתות אם הוא נחוץ לאכילה או השתייה הזאת. עכשיו מה הדין? אותו הדבר אם הוא נצטרך לנקביו. אחרי ברכת המפיל, הוא צריך לנקביו. צריך לברך אשר יצר. או אחרי ברכת המפיל, הוא שומע רעם או ברק, או רואה ברק. יוכל לברך או שזה הפסק בין ברכת המפיל לבין השינה. אז גם בזה יש, זה תלוי במחלוקת הזאת. בשוט פרי השדה כתב שאין לחוש להפסק. שוב, מאותה סברה שברכת המפיל היא נתקנה על מנהגו של העולם. ככה פסקו עוד כמה אחרונים, ההתעוררות תשובה, התעוררות תשובה היה תלמידו של הרב נודע ביהודה, ציצל יעזר, שוט באר משה. רק מה, בשוט באר משה הוא כותב, יש ספר שנקרא כל שמחה, שוט, שאלות ותשובות בהלכה, הוא סובר שיהיה אסור להפסיק לברכת אשר יצר אחר המפיל. אז מה יעשה? ללכת לשירותים ודאי, אסור להשות נקבה ועובר משום בל תשקצו. מה יעשה? לפי שיטת הכל שמחה, לא יברך. לא יברך. מה, יפסיד את הברכה של אשר יצר? לא יפסיד. מי שם, שעוד שעתה נמצא לשירותים, נקבל מהמפיל. אבל יעבור זמן. אם הוא יתעורר רק בבוקר, יפסיד את הברכה. נכון. גם אם עבר זמן של 72 דקות, אז הפסיד. כן, עבר לו הזמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. על כל פנים, אז זהו, הוא שיטת יחיד אבל, הוא שיטת יחיד. להלכה, כמו שאמרנו, פרי השדה, התעוררות תשובה, הציץ אל עזרא באר משה, כמו רוב האחרונים, שברכת המפיל נתקנה על מנהגו של עולם, ולכן הוא יוכל לברך. יש ספר נקרא דינים והנהגות מהחזון איש, שליקטו כל מיני דינים והנהגות שאמר אותם החזון איש. הוא גם כן כותב כדעת השו"ת כל שמחה, שאי אפשר להפסיק אחרי ברכת המפיל לברכת אשר יצר. וגם עליו דחו את הדברים הללו, למה? כיוון שראינו הרבה אחרונים, וראינו גם בראשונים ככה מבואר, שברכת המפיל נתקנה על מנהגו של עולם, ולכן אין חשש. מאותו הטעם, בשו"ת נחלת יואל זאב, הוא דן לגבי מי ששמע ברכת רעמים או ברקים אחרי שהוא ברך ברכת המפיל. שמע רעמים או ברקים אחרי ברכת המפיל שהוא ברך. יכול לברך או לא? גם כן, לפי זה שעל מנהגו של עולם, זה לא ברכת הנהנין שזה הפסק. אם אני ברכתי שהכל, כן? שמעתי ברק או רעם. הרי ברק או רעם אני יכול לברך רק תוך כדי דיבור. מהשמיעה או הראייה של הברק או הרם. עכשיו לא שתה, אם ישתה יעבור לו תוך כדי דיבור, יוכל לברך ואז ישתה, לא, מה פתאום, זה הפסקה. זה בברכת הנהנין. לשתות זה לא מצווה. לשתות זה רשות, זה לא מצווה. אז מטעם הפסק, נכון. אז לא, אבל בברכת המפיל, ברכת המפיל לפני השינה, שמע ברק או רם, כן יברך. למה? מה ההבדל? לא, מה ההבדל? מה ההבדל בין ברכות הנהנין לברכת המפיל? ברכת המפיל היא לא ברכת הנהנין, היא על מנהגו של עולם. זה הסיבה גם כן שיש דעות בפוסקים, ככה גם הרב עובדיה פוסק, בתשעה באב או ביום הכיפורים, שנעילת הסנדל אסורה, אסור ללבוש נעלי אור. איך יברך שעשה לי כל צורכי? שעשה לי כל צורכי נתקנה על המנהלים. לא לובש, על נעלי אור. לא לובש נעלי אור, איך מברך שעשה לי כל צורכי? אז גם שם אותה תשובה, שעשה לי כל צורכי, או כל ברכות השחר שמה, זה לא ברכת הנהנין, זה על מנהגו של עולם. וכיוון שמנהגו של עולם, כל העולם, גויים, לובשים, גם ביום הכיפורים, גם בשבוע שעבר, לובשים נעלי אור, על מנהגו של עולם, לכן מברך שעשה לי כל צורכי, למרות שהרב בן ישחי כתב שלא יברך שעשה לי כל צורכי, בתשעה באב ויום הכיפורים, אבל הרב עובדיה פוסק גם כן, אותו יסוד כמו ברכת המפיל, על מנהגו של עולם, הוא מברך. כן.
הבן איש חי בפרשת פקודי, הוא כותב שאף על פי שברכת המפיל תקנו לאומרה בשם ומלכות, כמו שראינו, שכל הברכות שנזכרו שם בפרק 9 של מסכת ברכות, בתוכם זה ברכת המפיל, צריך לומר בשם ומלכות, וכך גם דעת האריזל, מכל מקום אומר הרב בן איש חי, יש נוהגין לאומרה בלא שם ומלכות, את ברכת המפיל בלי שם ומלכות. למה? מחשש שם היו מוכרחים להפסיק בין הברכה לשינה, פתאום התינוק בוכה, פתאום הוא צמא, רוצה לשתות, כן? לכן אומר הרב בן איש חי, נראה להורות שכל אחד יעשה כמנהגו. עוד הוא כותב שם שמנהגו וכן מנהג אביו לאומרה את ברכת המפיל בלי שם ומלכות. זה הבן איש חי הידוע. לא נכנס לספקות, נכון. הרב יסקיל אבידי, הרב עובדיה עדיה, הוא היה דיין בבית דין הגדול. הרב עדיה, הוא גם כן היה נמשך הרבה אחרי הבן איש חי, היה מקובל. ישיבת בית אל שם ברחוב רשי, זה היה שלו, הוא היה ראש הישיבה שם, הוא היה מקובל. אז הוא גם כן נמשך אחרי דעת הבן איש חי, שברכת המפיל יאמר אותה בלי שם ומלכות. כך הוא אומר, גם הרב בן ציון, עוד מעט ההילולה של הרב בן ציון ביוטט תמוז, גם הוא ככה פסק. הוא פסק כמו הבן איש חי, כמו הרב יסקיל עבדי הרב עדיה, שברכת המפיל יאמר בלי שם ומלכות. אבל לפי מה שלמדנו למעלה, שהרבה מאוד אחרונים כתבו שברכת המפיל היא לא ברכת הנהנין, ממילא אין חשש הפסק, על מנהגו של עולם, גם אם יצטרך להפסיק, יותר מזה, בעל הדברי חיים מצאנז, הוא כותב, איך בגלל חשש הפסק, שמה הוא יפסיד ברכה שתקנו לנו חכמנו, חכמנו תקנו לנו ברכה של המפיל, לומר אותה בשם ומלכות, איך בגלל חשש, שמה יצטרך להפסיק, יפסיד כסדר יום אחרי יום, ברכה, לכן הוא כותב שמותר מוטב לומר את המפיל בשם מלכות, אפילו אם יפסיק, כי גרם לו הפסק, שיפסיק, מאשר להגיד אותה בלי שם ומלכות. אני אומר אפילו נגד כל הפוסקים, שאחרי חצות גם צריך להגיד לברכה. לגבי חצות עוד מעט נגיע. עוד מעט נגיע לגבי חצות, אחרי חצות. עוד נידון דנו הפוסקים לגבי ברכת המפיל. מה הדין? אדם ברך המפיל, עכשיו הוא רואה, לא בא לו השינה. יש לו נדודי שינה. מותר לו עכשיו לקום לשולחן, להוציא גמרא, לשבת, לפתוח, ללמוד, ללמוד הלכה. או שלא ישכב על המיטה, ברך המפיל. אבל ברך המפיל. שישכב על המיטה. עד שתבוא... אפילו אם זה בשתיבה יקרא, ישכב על הצד, יקרא איזה... יפה. אז במקרה כזה, לפי מה שאנחנו למדנו שעל מנהגו של עולם, אז ברור שיהיה מותר לו לקום וללמוד תורה כרצונו. אין מה לחשוש בזה. למה? כי על מנהגו של עולם הוא מברך. היסוד הוא שזה על מנהגו של עולם, זה לא ברכת הנהנים. אבל מה? ילמד לא יוציא בפה, אלא יפתח ספר וילמד בהרעור. לא יוציא בפה. כי ערעור זה לא נחשב כדיבור, למרות שבהלכות ברכת התורה כתוב שמה, הרי אסור ללמוד תורה לפני שאדם ברך ברכות התורה, נכון? אסור ללמוד תורה לפני שאדם ברך ברכות התורה. הגיע עלות השחר, אפילו ערעור בשולחן ערוך כתב שמותר, הגאון מווילנה החמיר. אתה צודק, מה שאתה אומר זה הגאון מווילנה, הגאון מווילנה דעתו שערעור גם כן, ערעור בדברי תורה גם אסור. אבל השולחן ערוך לא פסק ככה, השולחן ערוך פסק שערעור מותר לערער בדברי תורה קודם ברכות התורה. לפני ברכות התורה מותר לערער בדברי תורה. אבל מה? כתבו הפוסקים שאם הוא מערער בדברי תורה מתוך עיון בספר, הוא לא סתם מערער בדברי תורה, אלא הוא מעיין בספר ולא מוציא בפה. זה יהיה אסור. למה? כי אי אפשר שכשהוא... מתוך העיון שלו בספר, למרות שהוא רק מערער, אי אפשר שלא יוצא בשפתיו. ולכן יעשו... אז לכאורה, הוא עדין גם פה. אחרי ברכת המפיל, יערער בדברי התורה סתם ויחשוב. אבל מתוך ספר אולי יעשו, כמו בברכות התורה, אומר לו,
היות ושמה לגבי ברכות התורה עירור מתוך ספר, זה לא איסור מצד הדין, זו רק חומרה. אז פה בברכת המפיל שהיא נתקנה על מנהגו של עולם, אז בוודאי שיש להקל אפילו מתוך ספר בערעור. כן, גם יש ספר חוט שני, הוא כותב שאם אדם ברך ברכת המפיל לא יכול להירדם, השיח דעתו מלישון, עוד כמה מתחיל לעסוק בענייניו, מותר לו לדבר. למה? אותו רעיון. למה? כי על מנהגו של עולם. טוב, עכשיו מה שרבי רחמים אמר, מה הדין ברכת המפיל אחרי חצות? אחרי חצות, אומר בשם ומלכות או בלא שם ומלכות? אז הפוסקים דנו בדבר הזה. לפי הפשטנים, לפי פשוטם של דברים, גם אחרי חצות לילה מברך ברכת המפיל בשם ומלכות, לפי הפשט. למה? על מה מברכים את זה? על השינה. על מנהגו של עולם של השינה. גם אחרי חצות לילה זה זמן שינה. אז בוודאי שגם אחרי חצות לפי הפשט צריך לברך בשם ומלכות את ברכת המפיל. ככה פסקו עוד כמה אחרונים, התפילה לדוד, הביאור הלכה. יש ספר אשל אברהם בוטשש, שהוא מסתפק מה הדין, אדם שחזר מאירוע מרחוק, לא ישן כל הלילה, אחרי עלות השחר הוא נכנס למיטה לישון. למרות שזה קצת בעיה, כי אם הגיע זמן תפילה, ברכות השחר, כן, תפילת שחר. טוב, אדם שהלך לישון אחרי עלות השחר, לפני נץ חמה, מסתפק באשל אברהם, האם מברך ברכת המפיל בשם ומלכות או לא? משמע שכל הספק שלו זה רק אם הוא הולך לישון אחרי עלות השחר קודם נץ חמה, אז הוא מסתפק אם מברך המפיל בשם ומלכות או לא. אבל אם קודם עמוד השחר, אחרי חצות, פשוט לא שמברך בשם ומלכות. יש גם כן שוט לחמי תודה של רבי ישעיה בסן. הוא כותב שיש מי שרצה לומר שעל פי הסוד לא מברכים המפיל אחרי חצות. אבל הוא כותב שאין האמת כן, להלכה לא ככה, אלא זמנה של המפיל כל הלילה. טוב, זה לפי הפשטנים. עכשיו נגיע לדברי המקובלים. המקובלים כתבו בעניין שאחרי חצות לפי הסוד אין לברך ברכת המפיל בשם המלכות. מה המקור לכך? המקור זה ספר דברי שלום, ספר של אחד המקובלים. הוא כותב שלפי הסוד לא מברכים המפיל אחרי חצות לילה. רבנו יוסף חיים בשו"ת רב פעלים מביא אותו ומסכים עמו להלכה. הוא כותב כי דבריו שאחרי חצות לילה לא יברך בשם המלכות. גם הרב פלא יועץ, יש לו ספר חסד לאלפים, הוא גם כן ככה כותב, עוד כמה כתבו, שמנהג המקובלים, הנה שו"ת פני יצחק אבולעפיה, הוא כותב, שמנהג המקובלים בירושלים שלא לאומרה אחר חצות. כן. אלא, הגאון המקובל ראש חסידי בית אל, הוא כותב בשם המערכו, זה שיטת יחיד במקובלים, שצריך לברך המפיל גם אחרי חצות לילה. אז יש לנו את השער הכוונות שהקף החיים, השער הכוונות של מערכו, תורת האריזל, הוא כותב, הקף החיים כותב שבשער הכוונות מדויק שלא לברך אחרי חצות בשם מלכות. לעומת זאת, הגאון המקובל ראש חסידי בית אל, הוא היה ראשון לציון, הוא כותב בשם המערכו שכן לברך אפילו אחרי חצות בשם ומלכות. גם הראשונים כתבו, הוא שאל מקודם לגבי מי שישן ביום, יברך המפיל או לא? אז כתבו הראשונים, טוב, אנחנו מדברים על היסודות ההלכה, כתבו הראב"ד והמאירי, לנו פשוט, אבל כן. כתבו הראב"ד והמאירי שעל שנת היום לא מברכים ברכת המפיל חבלי שינה. משמע מדבריהם ששנת יום לא, אבל שנת לילה, אפילו אחרי חצות, יש לברך אותה בשם ומלכות. טוב, על כל פנים הזה הנידון, לפי הפשט, גם אחרי חצות מברך בשם ומלכות, לפי המקובלים, אחרי חצות יאמר אותה בלי שם ומלכות. כן, הרב כותב שמי שרוצה לסמוך על הפשטנים לברך אותה בשם ומלכות, יש לו על מה שיסמוך. האור לציון, הרב בן ציון באור לציון כותב שאחרי חצות הוא נטע אחרי דעת המקובלים,
אחרי חצות יאמר אותה בלי שם ומלכות. גם הרב משה לוי בספר ברכת השם, וככה גם הרב עובדיה עדיה בישכיל עבדי, גם הם נמשכו אחרי המקובלים, שאחרי חצות לילה לאומרה בלי שם ומלכות. אחרי חצות לילה. טוב, ראינו, כן, טוב. אני אומר לכם, לדעת הרב עובדיה, כן, כן, בסדר, הוא גם כן הולך אחרי המקובלים, נכון. כן, אביו היה מקובל גדול. כן? אני יודע שהרב עובדיה מתיר, בכל זאת אומר, טוב. אבל אני הרב שלנו אמר, כמעט ואין אחד שמברך אחריו. כולם הולכים לפי הקבלה. כן. אז זהו, הרב עובדיה כותב שמי שרוצה לסמוך על הפשטנים יכול. מי שרוצה לסמוך על הפשטנים לברך, יכול לסמוך עליהם, אבל ראינו הרבה פוסקים שכתבו שאחרי חצות לא כדעת המקובלים. עכשיו, בספר הלכה ברורה של הרב דוד יוסף, הוא כותב להלכה שהעיקר להלכה שמברכים ברכת המפיל אחרי חצות בשם ומלכות. ככה הוא פוסק. ופה בביאור הלכה, בביאור הלכה שם למטה בהערות, הוא מנמק בעריכות שם, בסוף הוא כותב ככה. מה שכתב אביו בחבדת ויביע עומר והליכות עולם, שומרים ספק ברכות להקל, הרבד הפסק שלכתחילה לא יברך אחרי חצות. למה? ספק ברכות להקל. יאמר בלי שם מלכות. רק מה? הוא כותב שמי שרוצה לסמוך על הפשטנים לברך, יכול לסמוך. אבל לכתחילה, ספק ברכות להקל, זה מה שהוא כתב הרב ביחווה דעת, יביע עומר והליכות עולם. הוא מביא את זה שם, הבן שלו הרב דוד, והוא מביא גם מה שאמרנו עכשיו שרוצה לסמוך, יכול לסמוך על הפשטנים. בסוף הוא כותב ככה, מה שמעניין, הוא אומר ככה, לאחרונה כששאלתיו בדבר אמר לי שלדעתו יכול לברך המפיל אחר חצות. ושכך הוא נוהג בעצמו מזה כמה שנים, הוא ביקשני לפרסם הדבר בשמו, שכן יש לנהוג אף לכתחילה. כלומר, אז בספרים שלו מפורש, בספרים שלו שלוש מקומות, גם בחווה דעת, גם ביבא אומר, גם הלכות עולם, הוא כותב, ספק ברכות להקל. ואם הוא רוצה לברך המפיל החצות, יברך בלי שם ומלכות. הוא כותב שהרוצה לסמוך על הפשטנים, יוכל לסמוך עליהם. אבל לכתחילה לא, ספק ברכות להקל. כותב הרב דוד יוסף שבסוף ימיו, בשנים האחרונות, הוא אמר שאפילו לכתחילה, כן, הוא תמיד היה ישן, תמיד אחרי חצות, אז יוצא שאף פעם לא יברך אותה בשם מלכות, כן. אז הוא כותב שאפילו לכתחילה, והוא אומר שהוא הורה לו לפרסם את הדבר בשמו. טוב, ככה מעניין. יש את הספרים, מה שהוא כתב ממש, ויש מה שהבן שלו אומר בשמו. טוב. נשים בברכת המפיל, גם הנשים חייבות בקריאת שמע שעל המיטה בברכת המפיל, כן. נראה עוד נושא, זה נושא שגם כן מצוי מאוד, מצוי הרבה בשבתות חתן, שהמשפחה רוצים לעשות מניין לבני המשפחה בלבד, כן? אז הם מביאים ספר תורה מהבית הכנסת, מאיזה מקום. השאלה להוציא ספר תורה ממקום למקום, זה לא דבר פשוט. לא, שמים את זה בבוקר, לפני התפילה. כן. אז מה הדין? זהו. אז בואו נראה קצת את הנושא הזה עכשיו. יש לנו ירושלמי בנושא הזה. הירושלמי במסכת יומא פרק ז' כותב שמותר לטלטל ספר תורה לצורך אדם חשוב. אדם חשוב לא יכול לבוא לבית הכנסת, רוצים לטלטל עבורו ספר תורה שיקרו לפניו את הקריאה. זה בכל זאת, נכון, נכון שהוא לא חייב, אבל יש צורך אדם חשוב, רוצה לשמוע את קריאת התורה, לצורך אדם חשוב מותר לטלטל ספר תורה. אדם חשוב, מישהו חשוב, כן? אנחנו יודעים מה זה חשוב, כן?
אדם שהוא חשוב, כן, רב גדול או משהו כזה, תכף נראה מה זה עוד יותר ההגדרה של אדם חשוב, אבל כפשוטו, אדם חשוב, רב גדול או משהו כזה, ודאי שמותר לטלטל ספר תורה עבורו, זה הירושלמי. וככה גם הראשונים למדו מהירושלמי, שמותר לטלטל ספר תורה לצורך אדם חשוב. הרמה בסימן קופלה מדי אור החיים, סעיף י' ד', פסק כמו הירושלמי הזה. זה היתר אחד. היתר אחד לטלטל ספר תורה לצורך אדם חשוב. יש היתר נוסף לטלטל ספר תורה, זה כתב אותו המהר"ם פדאווה. המהר"ם פדאווה כותב שהירושלמי שהתיר לטלטל ספר תורה לצורך אדם חשוב, זה דווקא אם מביאים להם את הספר תורה בעת הקריאה דווקא. ממש סמוך לקריאה, הם סיימו את תפילת שחרית, ואז מביאים את הספר תורה. ואז מביאים להם, כן? זה מה שאמר הירושלמי שצריך אדם חשוב. אם אין אדם חשוב, אסור. אבל אומר המהר"ם פדאווה, אם יחדו ארון יום או יומיים קודם, ומוציאים את הספר תורה משם, כשהם רוצים לקרוא בתורה, מוציאים מהארון. אחרי הקריאה מחזירים את הספר לשם, זה יהיה מותר לכל אדם, לא צריך דווקא אדם חשוב. כלומר, אומר המהר"ם פדאווה, שמה שהירושלמי אומר, שרק לצורך אדם חשוב מותר לטלטל ספר תורה, זה דווקא אם אין מקום מיוחד לשים שם באותו מקום שנמצאים האנשים. מביאים את זה ישר מבית הכנסת, לפני הקריאה, ואחרי זה הם מסיימים את הקריאה, ישר מחזירים את זה לבית הכנסת. נגיע לזה, נגיע לזה. עוד מעט נגיע למה שאתה אומר. נכון. היום יש כל מיני ארגונים שנותנים את זה. קריאת משה יש את זה. כן. ארונות קטנים, כן. ארון קטן ואחד שיש לו נגיד הסללה או משהו. אז מביא את זה ויש לו מקום מיוחד. נכון. אבל אם ייחדו מקום, המהר"ם פדאווה כותב, ייחדו מקום לספר תורה יום או יומיים קודם, עכשיו כשמגיע הזמן הקריאה, מוציאים את זה מהארון, מהמקום המיוחד, מסיימים את הקריאה לשם מחזירים, לא צריך אדם חשוב במקרה כזה. אפילו לצורך כל אדם יהיה מותר. זה כותב המהר"ם פדאווה, והרמ"א בסימן קופלה מדי אור החיים, פוסק את זה להלכה גם כן. כן, פוסק להלכה. עוד כמה אחרונים, פסקו את המהר"ם פדאווה. מלבד אחד הפוסקים, שמו רבי דוד קורינלדי. הוא יחיד שהוא מחמיר בזה. הוא כותב שגם אם ייחד מקום יום או יומיים קודם לכן, אין להורות היתר לכתחילה. לכתחילה אם יבוא ישאל אותך, תגיד לו לא, אל תעשה את זה. אם אין אדם חשוב, לא. בקיצור, הרבי דוד קורינלדי הוא לכתחילה לא סומך על היתר של מהר"ם פדאווה שפסק אותו הרמ"א והאחרונים. כי זה זלזול בספר תורה, אתה מטלטל ספר תורה לצורך בני אדם, הבני אדם צריכים לבוא לספר ולא היה ספר תורה לבני אדם. זה כביכול פגיעה בכבוד הספר. זהו, ללוות את זה. נגיע על זה בהמשך, אולי אם נספיק. טוב, אלא, מסיים רבי דוד קורינלדי, אלא שאין למחות ביד המקילים. מי שמקל, סומך על המהר"ם פדאווה והרמ"א, אין למחות בו. אבל להורות היתר לכתחילה, אין להורות היתר לכתחילה. אבל כפי שראינו, רוב האחרונים הקלו בזה. המהר"ם פדאווה הוא יסוד הדעה הזאת, פסק אותו הרמ"א ועוד אחרונים, רוב האחרונים הקלו בזה. עכשיו, המהר"ם פדאווה כתב, אם ייחדו לו מקום יום או יומיים קודם, הזמן שצריכים לקרוא. האם זה בדווקא יום או יומיים, או לאו דווקא? אז האליה רבה כותב, שמה שהמהר"ם פדאווה והרמ"א העתיק אותו, כתבו יום או יומיים קודם, לאו דווקא. לאו דווקא יום או יום. כן, אלא כל שהם יחדים להוציא ארון, הם יחדים ארון, להוציא הספר תורה ממנו בשעת הקריאה ולהחזירו לשם אחרי הקריאה, אפילו אותו יום יהיה מותר. אפילו באותו היום גם כן יהיה מותר. לאו דווקא יום או יומיים. כן, מקום מכובד, לא סתם מקום. צריך שזה יהיה מקום מכובד. מה זה? הרעיון הוא שזה יהיה מקום מיוחד, מכובד,
שלא יהיה לזה גישה לילדים, שכמובן שלא יהיה סכנת נפילה. כן, אז הנה חינמי, אם יש לו מקום מיוחד, חדר מיוחד, שם את זה מכובד על שולחן, עם טלית, כן? הנה חינמי. כן. טוב. עוד פוסקים ככה כתבו שמה שכתב המהר"ם פדאווה והרמ"א יום או יומיים קודם זה לאו דווקא, הוא הדין אפילו באותו יום. אבל יש ספר שנקרא מעורי אור, הוא חולק, הוא אומר שמה שכתבו המהר"ם פדאווה והרמ"א יום או יומיים קודם זה דווקא יום או יומיים קודם, לא פחות מכך. יש דעה שלישית, זה דעת הילקוט הגרשוני. הוא כותב לפרש את כוונת הרמ"א שמה שצריך יום או יומיים קודם, לאו דווקא יום או יומיים קודם, אלא מספיק מעת לעת, מעת לעת, כלומר 24 שעות. אז ראינו אם כן, שלוש שיטות. אם יש מקום מיוחד, אז שוב, אם יש אדם חשוב, אז זה ודאי מותר. זה הירושלמי, זה היתר הקדום. היתר הקדום לטלטל ספר תורה זה הירושלמי לצורך אדם חשוב. מה הדין אם יחדו מקום? אז ראינו כל הפוסקים כתבו המהר"ם פדאווה ופסק אותו הרמ"א ועוד אחרונים מלבד רבי דוד כהן נלדי שמותר גם כן אפילו לא לצורך אדם חשוב. כמה זמן קודם? אז או כי פשוטו יום או יומיים קודם כמו שכתבו הרמ"א והמהר"ם פדאווה, או שאפילו באותו יום, או מעט ל 24 שעות. זה שלוש דעות. עכשיו מה הדין לבית האבל? לטלטל ספר תורה לבית האבל בשני וחמישי, רוצים לקרוא שם בתורה, מה הדין? אז שבת בן כה אבל הולך לבית כנסת, בשבת מותר לו ללכת. כן. נכון. אז לגבי בית האבל, האם מותר להביא ספר תורה לבית האבל? האליה רבה כותב שהירושלמי שאסר להביא ספר תורה לחבוש בבית האסורים זה דווקא שיש יחידים שחבושים בבית האסורים והם לא יכולים לבוא לבית הכנסת. רוצים לאסוף מניין לקרוא בתורה, אבל אם יש 10 אנשים אנוסים שהם לא יכולים לבוא לבית הכנסת, מותר להוליך אצלם ספר תורה. וכך כתבו הרבה אחרונים, זאת אומרת לשיטתו, אז מותר להביא ספר תורה, לפי הדין הרבה, מותר להביא ספר תורה לבית האבלים. ככה גם הרבה אחרונים כתבו את הדבר הזה. בחזון עובדיה כותב שלפי זה, לפי הדין הרבה, אז יהיה מותר להביא ספר תורה לבית האבל. מותר. נכון, מותר. בשבת כתוב בהלכה שמותר להביא למלך לבית הכנסת, אבל ביום חול, בשבת, אבל ביום חול שהם יושבים בביתם. נכון. יפה. אז למעשה להלכה מותר. יש טעם נוסף שכתבו הפוסקים להתיר להביא ספר תורה לבית האבל. טעם נוסף מלבד הדיה רבה, יש טעם בגלל שהאבל הוא נקרא אדם חשוב. כן, כך כותב בשו"ת בניין של שמחה. האבל בשעתו אדם חשוב, כולם באים לכבודו, כולם באים לנחם אותו, הוא מוגדר כאדם חשוב בשעתו, ולכן יהיה מותר להביא ספר תורה לצורכו. אז ראינו שני טעמים למה להתיר לבית האבל. מה הדין לבית חתנים? להביא ספר תורה לבית חתנים. אז לגבי הדבר הזה, אז גם כן יש שו"ת אמרי יושר שהוא רוצה להגיד שיהיה אסור. הוא רוצה להגיד שיהיה אסור להביא ספר תורה לבית חתנים. אבל הרב עובדיה דעתו להקל על סמך הסברה של השו"ת בניין של שמחה, שהבניין של שמחה אומר שאבל הוא אדם חשוב לכן מותר להביא, גם חתן הוא נקרא אדם חשוב ולכן יהיה מותר להביא ספר תורה לבית חתנים. כן, בשבתות חתן שעושים המשפחה מניין אז מביאים. כן, כמובן, שבת חתן, בדרך כלל בשני וחמישי מה העניין? שבת חתן, כן. רק לגבי בר מצווה, איזה חתן נחשב חשוב? חתן שהוא מתחתן.
חתן בר מצווה, לשבת חתן של בר מצווה, איזה היתר יש בזה? אז לכאורה בזה... בזה אין היתר, אלא אם כן ייחדו מקום. שוב, ייחוד מקום, אז זה מותר גם בלי קשר. גם בלי צורך של אדם חשוב. כן. מה זה? בחדר מיוחד. כן, אז... אם עשו לו מקום חשוב מיוחד, אז כן, מותר. כן, כן. על ידי ייחוד מקום מכובד, אז כן. האליה רבה כותב עוד דבר, הוא כותב שהוא ראה נוהגים בשבת או ביום טוב, שאם היה מת בבית הסמוך לבית הכנסת, אנחנו יודעים, אם לא עלינו יש מת בבית שסמוך לבית הכנסת, אז אסור לכהנים להיכנס לבית הכנסת. אם יש פתח, תופח, תפח, אז הטומאה עוברת. אסור לכהנים להיכנס. הגמרא במסכת מגילה מספרת סיפור דומה לזה. עכשיו, אז זה קרה באיזה מקרה, בשבת או ביום טוב, אז הכהנים לא יכלו להיכנס לבית כנסת, היו מתפללים בבית אחר. הישראלים, נכון? אז הישראלים הביאו להם ספר תורה לכהנים מבית הכנסת. כותב העלייה רבה ללמד עליהם זכות. מה הסברה להתיר לכהנים? אומר כי כהנים זה כמו אדם חשוב. כהן מוגדר כאדם חשוב וקידשתו, אז הוא מוגדר כאדם חשוב, וראינו בירושלמי שלצורך אדם חשוב מותר. אז אם נעשה סיכום קצר על מה שראינו, באיזה מקרה מותר לטלטל ספר תורה? ראינו את הירושלמי לצורך אדם חשוב. וראינו שהפוסקים כתבו שאבל הוא גם מוגדר כאדם חשוב. חתן מוגדר גם כאדם חשוב. ראינו גם כן שלצורך כהנים שלא יכולים להיכנס לבית כנסת משום חשש טומאה, גם מותר, גם מסברה שהם נחשבים אדם חשוב בקידשתו. זה היתר אחד של אדם חשוב. ראינו היתר נוסף, וזה של ייחוד מקום. אם ייחדו מקום כמה זמן קודם, אמרנו שלוש דעות כמה זמן, ייחדו מקום קודם, מקום חשוב, גם כן יהיה מותר לטלטל ספר תורה. יש היתר נוסף לטלטל ספר תורה, אם מטלטלים אותו לא מבית, מבית כנסת לבית אחר לגמרי, אלא מחדר לחדר באותו בית כנסת. זה מצוי מאוד בשמחת תורה. שמחת תורה, מעלים את כל הציבור לתורה. מעלים את כל הציבור לתורה, זה הרבה זמן. רוצים לחסוך בזמן. אנחנו מוצאים את החוצה. מה עושים? מוצאים ספר תורה, עוד שני ספרי תורה לחדרים סמוכים בבית הכנסת, והציבור מתחלק, וככה זה יוצא פחות זמן. מותר להוציא מחדר לחדר? ברור שמותר. זה לא רשות בפני עצמה, זה אותה רשות, זה הבית הכנסת, זה חדר של הבית הכנסת. כן, אז לכן זה ודאי שיהיה מותר. מה שנוהגים בשמחת תורה, להוציא ספר תורה לחדר אחר, לקרות בו לכל הקרואים, שפיר דמי, מותר. למה? לפי מה שכתבו כמה אחרונים, שמחדר לחדר מותר, כיוון שהכל תחת גג אחד. הכל תחת קורת גג אחד, בחדר לחדר זה רשות אחת. יש היתר נוסף של המערי עייש. פשוט בית יהודה של המערי עייש, הוא כותב ככה. הוא כותב יותר מזה. הפוסקים האחרונים, הם דנו לגבי מחדר לחדר תחת קורת גג אחד. מה הדין? כמה קומות, מקומה לקומה. הבית הכנסת נמצא בקומה ב'. הוא רוצה להוריד את הספר לקומה א'. פה זה לא תחת קורת גג אחד. מה הדין? המערי עייש מקל אפילו בזה, כיוון שזה הכל מבנה אחד, אפילו שזה לא תחת קורת גג אחת, זה הכל מבנה אחד, מותר. ככה כותב המערי עייש. אז לכן אין חשש בדבר הזה. כן. זה, אז ראינו היתר שלישי מחדר לחדר או מקומה לקומה באותו המבנה. ישנו היתר נוסף, וזה היתר אחרון בטלטול ספר תורה. יש שוט בית שערים, הוא כותב שכל האיסור של טלטול ספר תורה ממקום למקום נשאר במקומו. אדם שמטלטלים את הספר לצורכו הוא נשאר במקומו, ואחרים מביאים לו ספר תורה. זה נראה זלזול בספר, כביכול התורה באה אליו ולא הוא בא אל התורה. אז לכן זה האיסור. אבל במקרה שאותם האנשים שצריכים את הספר
הם אלה שהולכים אצל הספר תורה, לוקחים אותו מהבית הכנסת, ואז מביאים אותו למקום שרוצים לקרות, ואחרי זה הם מחזירים אותו. נמצא שהם באים לתורה, ולא התורה באה אליהם. במקרה כזה אין ביזיון, ויהיה מותר. את הסברה הזו כתבו כמה חודם. זאת אומרת, אם נגיד משהו לציבור שצריכים את הספר, כולם, 10 לפחות מהם, הולכים לבית הכנסת, מוציאים את הספר. לוקחים אותו, מלווים אותו, קוראים, אחרי שמסיימים, 10 מחזירים אותו, מותר. כי כל האיסור של טלטול ספר תורה, כי זה ביזיון לספר. זה כשהאדם נמצא במקום ואחרים מביאים לו ספר למקומו. אבל במקרה שכל 10, או לפחות 10, באים אל הספר ומביאים, זה אין חשש, אין חשש ביזיון. זה מסוים מאוד בשתי בלחים, שיש לך כמה חדרים, ויש לך בבית מדרש המרכזי, בבית כנסת הגדול, שם זה ארון קודש עם כל הספרי תורה. כמו בכותל, בכותל. כמו בכותל, נכון, נכון מאוד. כמו בכותל, יש לך את ה... אז זה מותר. נכון, זה מותר. כן, מטעם זה יש להקל במה שנוהגים בכותל המערבי, שכל הציבור הולכים להוציא ספר תורה, מארון הקודש, ומלווים אותו בשיר וזמרה עד התיבה ברחבה שבחוץ, אחרי זה מחזירים אותו כל הציבור, גם כן יהיה מותר. אז יפה. נכון. כן, אבל האנשים שעומדים לא מלווים. אז הוא כותב שאם מלווים אפשר, משמע שאם לא מלווים, אז זו בעיה. כן, אז ראינו פה היתר נוסף של מחדר לחדר, והיתר נוסף ראינו גם כן שעם כל הציבור הם אלה שבאים אל הספר. נראה עוד עניין אחד. אדם שמתפלל בבית הכנסת של אשכנזים, והם נוהגים... הוא ספרדי, כן? והם נוהגים לעמוד בקדיש, כמו שפסק הרמ"א, שעומדים בקדיש. האם הוא חייב לעמוד? או לא חייב לעמוד, כן. לא, לא תתגודדו. רק כשהם באים לסתם, זה לעשות כמנהג המקום. חוץ משעשרת הדיברות, צריך לקום לפני. אז מה הדין? בוא נראה. ספרדי המתפללים אשכנזים שמנהגם לעמוד בעת אמירת קדיש, האם צריך לעמוד איתם בקדיש? אז הרב עובדיה כותב בחוות דעת, ספרדי שמתפלל עם אשכנזים, נכון שיעמוד, זה לא חיוב מעיקר הדין, נכון שיעמוד איתם בעת הקדיש ובעת בריחו, גם בריחו. בני אשכנז נוהגים בבריחו לעמוד, אבל ספרדים לא, יושבים בבריחו, כן? אז אותו הדבר גם כן, אומר נכון שיעמוד, משמע מהלשון שלו שזה לא חובה מצד הדין, נכון שיעמוד. למה? יש לנו מסכת דרך ארץ, כתוב במסכת דרך ארץ, דרך ארץ שלא יעמוד בין היושבים ולא ישב בין העומדים. תתקבל, נכון? חייב לעמוד. לא. להגיד איתם לא, אבל כשהם קוראים, יכרע איתם, זה כן. הוא ימשיך בתפילה שלו, זה דנו הפוסקים, זו שאלה שאתה שואל, דנו בזה הפוסקים. ספרדי שמתפלל עם אשכנזים, מחילה שנייה, והם אומרים עלינו שבח מיד אחרי קדיש של ובעל ציון, קדיש תתקבל שאחרי ובעל ציון. הוא ימשיך את תפילת דוד, בית יעקב, או יגיד אותם עלינו שבח. אז יש בזה פוסקים שאומרים שיגיד איתם עלינו שבח, ונראה ככופר, אבל הרבה פוסקים כתבו וככה הלכה שלא, שימשיך בפרט המקובלים שכל הסדר של התפילה זה לפי העולמות, איך יבלבל את העולמות? אז לכן לא, ימשיך רגיל, רק מה? יעמוד איתם ויכרע כשהם אומרים ואנחנו משתחווים. כן, אבל ימשיך רגיל בתפילה. עכשיו אם זה הפוך, יש אשכנזי אחד אצל ספרדים, כולם יושבים, הוא מותר לו לעמוד? ראיתי שעומד. עומדים, עומדים, אתה רואה שאתה עומדים, כן. עומד. כן, טוב. אצלנו יש כמה, מדי פעם, במשחה, וזה באים אשכנזים. כן. טוב. האור לציון, הרב בן ציון כותב, הרב עובדיה כתב, נכון שיעמוד. הרב בן ציון באור לציון חלק ב', פרק ה', הוא כותב שהוא חייב לעמוד. זה לא רק נכון לעמוד, ספרדי שמתפללים אשכנזים והם עומדים בקדיש,
הרב עובדיה אומר נכון שיעמוד, הרב בן ציון אומר חייב לעמוד. למה? כמו שאמר רחמים, לא תתגודדו. משום איסור לא תתגודדו, אז לכן שלא יראה אגודות אגודות. אז אם אשכנזים אחרי השם שלו, הוא אומר לפני ספרדים, אז הוא בא אליו. וכולם יושבים. אז תראה, אם יש ספרדים שבין כה עומדים, אז הוא יכול, כן, יכול לסמוך עליהם, הנה, אתה רואה, הם בין כה עומדים, בין כה הוא נעמד. כי הרי גם ספרדי שתפס אותו קדיש, ספרדי שתפס אותו קדיש כשהוא עומד, יכול לשבת, לא יכול לשבת, כל זמן... ספרדי לא. אם תפס אותו קדיש כשהוא עומד, עד חצי קדיש. אשכנזי עומד לכתחילה, אפילו היה יושב ועומד. אסור, מה פתאום? אני אומר, אשכנזים יותר מזה, אפילו היה יושב ועומד. אשכנזים בקדיש עומדים. אפילו היה יושב, כולם עומדים. קל וחומר. כן. כן. אבל יש היתר של הרב בן ציון, הוא אומר, אם בתוך הציבור הוא רואה אשכנזי, נגיד למשל זקן, או אדם שהוא חולה, שהוא יושב, או אפילו לפעמים אתה רואה כאלה שלא ככה, ואתה לא יכול לדעת, יושב, יושב בקדיש, אז פה אין חשש לא תתחודדו, כיוון שיש גם אשכנזים שיושבים, אז הוא יכול לסמוך עליהם וגם הוא להישאר לשבת. אם יש זקן או זה, אז הוא יכול לשבת. חסידים גם יושבים, חסידים. חסידים גם עומדים, כן. כן, הם הולכים כמו הרמה. זה עכשיו, אבל מה הדין, אם כל האשכנזים עומדים, אבל הוא רואה ספרדים אחרים שהם יושבים. יכול לשבת? הרב בן ציון משמע שלא. רק אם הוא רואה אשכנזים שיושבים, אז אין בזה לא תתגודדו. אבל אם הוא עושה, האשכנזים עומדים, הספרדי יושב, זה לא תתגודדו. אלא, אבל אם הוא לא עומד, אם הוא היה לא עומד, הוא לא עומד. מה אתה יותר עומד? דקה שאתה... בעניין השני, אפילו להגיד קדיש, הוא חייב גם לעמוד? כן, אם כולם עומדים, אז כן. לעמוד? אם כולם עומדים, כן. אז יעמוד. כן. נראה איזה חידוש קצת על הפרשה. היום בלילה בעזרת השם, הילולת רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו. היום בלילה, יום שלישי, ט"ו בתמוז. האור החיים הקדוש הוא היה 250 בערך, 250 פלוס. הוא היה בזמן הבעל שם טוב, אותה תקופה. זה במרוקו וזה בארצות האירופה. כן, אז רבנו האור החיים הקדוש, בפרשה, קודם נתחיל עם חידוש בפרשה, כתוב בפרשה פנחס בן אלעזר בן אהרון מעל בני ישראל, בקנוע את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. דרך אגב, אתם יודעים, אם אדם רוצה לדעת את חומרת המעשה, או את, את המעלה של המצווה, יסתכל לפי השכר. כי גודל השכר זה מראה על החשיבות של הדבר, או על האיסור שבדבר. הכל מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא נותן לו את בריתי שלום. על מה, על איזה מעשה שהוא עשה? בקנוע את קנאתי בתוכם. לכאורה, מה שהוא קנה את קנאת השם, יש בזה מעשה הפוך. מה הוא עשה? הוא הרג? הרג אותם. זה מעשה של שלום? מה הוא מקבל שכר? הנה אני נותן לו את בריתי שלום. התשובה היא כן. הוא עשה שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. הוא הציל את בני ישראל שתעצר המגפה. לולא הוא, המגפה חס שלום לא תנצרת. אז נמצא שהוא עשה... נהרגו שם 200 אלף. נהרגו שם הרבה מאוד. 24 אלף. יושבת שמעון. והיו המתים במגפה 24 אלף. כן, מגפה זה... בלי... כן, מהר. על כל פנים, עד שאהרון בא עם הקטורת. על כל פנים, אז זהו. אז זה גם היה מעשה של שלום. עכשיו, למה ייחס את פנחס עד אהרון הכהן? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אז רש"י כבר מביא את הגמרא בסנהדרין ששואלת, למה ייחס אותו עד אהרון הכהן? אז רש"י אומר, בגלל שהאנשים היו אומרים, ראיתי, תסתכלו את הבן אדם הזה, אין לו שום ייחוס, ראיתם בן פותי זה יתרו הכוונה, מאמו הוא היה
במיתרו, ראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי עמו העגלים לעבודה זרה, וכאן שבט מישראל, לכן בא כתוב, כן, הקפידו עליו, איך אתה הורג נשיא? הוא נשיא ומיוחס, גדול, נשיא, נשיא שבט. והוא בלי ייחוס, בית פוטי, שפתאום אבי אמו, הסבא שלו היה כומר לעבודה זרה, יתרו. לכך בא כתוב, ייחס אותו עד אהרון הכהן. הוא לא אדם רגיל, יש לו ייחוס לאהרון הכהן. לכן ייחס אותו. זה רש"י מביא מהגמרא בסנהדרין. האור חיים הקדוש, הוא אומר פירוש מעניין. הוא אומר, למה ייחס אותו לאהרון הכהן? כביכול לבני ישראל היה חשבון פתוח עם אהרון. הרי כשמשה רבנו עלה למרום 40 יום ו-40 לילה, בני ישראל טעו בחשבון, והם ביקשו מאהרון שיעשה להם העגל, שינהיג. מי עשה את העגל? אהרון. כן, את העגל אשר עשה אהרון. הם הכריחו אותו. את חור בנה של מרים הרגו בגלל זה. הוא פחד על עצמו, כן? אז אהרון עשה את העגל כמו שהתורה מעידה. עכשיו, בגלל העגל, וימות עם רב מישראל. הרבה מתו במגפה, היא מגפה גדולה בגלל אבון העגל. מתו הרבה שם. יקחו איש חרבו וירגו איש את אחי ואיש את קרובו, כמו שכתוב שם בפסוק. תכף נראה את זה, כן. על כל פנים, אז הוא, מתו עם רב מישראל כביכול בגלל אהרון שהוא עשה להם את העגל. עכשיו בא נכד של אהרון הכהן, וזה פנחס, וכביכול הוא פרה את החוב. כשהיה מגיפה, בגלל המעשה של זמרי בן סלו, בא נכד של אהרון, והוא עצר את המגיפה. וזה כביכול היה תיקון, היה פרעון חוב, על מה שכביכול הסבא שלו אהרון גרם. ולכן אומר האור החיים הקדוש, שיחס את פנחס לאהרון הכהן, לרמוז על העניין הזה. ברוך אדוני לעולם המאמן.